אתה יודע אותי זה לא יום, שזה עומד גם שעל פי התורה, לא רק... זה לא המצאה, שזה באמת על פי התורה, כל המדע הזה עכשיו. יש איזה פירוש על פי קבלה, כאילו מה כל דבר מרמז, כאילו מה... כן, תראו איזה תורה שלמה. אבל איך הרב חגיד לי, כאילו, לפחות פחות בכלל תגידות, מה... הבזלות זה המעמד, המצב של כל כוכבי השמיים. כל גרמי השמיים. וזה, וזה גורם השפעה רוחנית בעולם שלנו. ואז, זה נפקמין לכמה דברים. דבר ראשון, למי שנולד. אז התכונות שלו, הכוחות שלו, היכולות שלו, זה תלוי בזמן המדויק שהוא נולד. אבל זה האסטרולוגיה. האסטרולוגיה זה המקור של זה בקבלה. רק מה? רק צריך לדעת בזה המון המון פרטים כדי לדעת באמת דבר אמיתי. אה, זה לפי השעה וזהו? לא, זה לא לפי השעה. זה אנשים, יש כאלה שעושים לפי השעה, יש כאלה שעושים לפי החודש או לפי היום, אבל זה לא נכון, זה צירוף של כל הדברים ביחד. זה לדעת, צריך לדעת את השעה, את היום, את השבוע, את היום בשבוע ואת החודש. ואז אפשר באמת לדעת הרבה דברים על הבן אדם. עכשיו, השאלה איך זה משפיע כוכבי השמיים. השורש היותר גבוה של הדבר הזה, שכתוב בעץ חיים, שכל רגע ורגע, אני אומר בכוונת המושג רגע, רגע זה פרק זמן, זה 3 שניות ושליש. רגע. אז כל 3 שניות ושליש, כל הצירופים של העולמות הרוחניים משתנים. הם משנים את גרמי השמיים, והם גורמים גם את ההשפעה שתהיה פה בעולם הזה. וזה כל זה, זה כמובן הנהגה האלוקית, זה שכל מאוד מאוד גבוה להבין את כל זה, איך זה הכל מסתדר. כשהאדם, לפי זה, כשאדם בא לעולם הזה, הוא מקבל את הכלים ששייכים לו. אז מה אפשר לדעת? ממש מדויק. אפשר לדעת, אבל צריך לדעת, אבל צריך... לא, יש ספרים שזה כתוב בצורה מאוד מדויקת. איך לעשות את כל החשבונות האלה? אבל צריך לעשות את זה לפי האמת. אז לא משנה נגיד לי מה אתה כזה, ואז איתם הנגש הראשון, בכל רגע. הסיבה היא כי הרי לא רוצה שככה נלמד. במדוע? כיוון שבאמת להגיע לזה, באמת, באמת שאני אומר, זה גם שאדם יהיה במדרגה רוחנית, לא שיהיה לו איזו ידיעה שכלית על הדברים, אלא שהוא יכול להיות קשור עם ליבו. ומעשיו, והפנימיות שלו, באמת עם הדבר הזה, זה מדרגה רוחנית מאוד מאוד גבוהה. וזה תכלית, והתכלית היא כן ככה, אבל אי אפשר להתחיל מזה. אחרי שאנחנו זוכים לזכך את עצמנו מאוד ולתקן את עצמנו, אז זוכים באמת להגיע לזה. ואיך זה נעשה באמת בפועל? זה לא על ידי ידיעת האסטרולוגיה. גם כל האסטרולוגיה היא פרט אחד בכל הדברים האלה. באמת יש לזה שורש הרבה יותר גבוה, שזה... כל מצבי עולם העצירות. וזה כן אפשר להגיע, כן, ולומדים את זה. הרמח"ל כותב לרב שלו, לרבו קראו מערי בסן. אז הוא כותב לו, ומאז שעמדתי על דעתי, לא עבר עליי 15 שעה בלי ייחוד. ייחוד זה לכוון עכשיו לכל מצב העולמות. אז אומר הרמח"ל, כל 15 שעה הוא היה עושה ייחוד. אז ראינו כאן דבר מאוד מעניין, יש ספר אחר. של מפרש שנקרא שלום ירושלים, הוא חי בערך לפני 150-200 שנה, הרב עדני, כך השם שלו, והוא כותב, הוא מסביר שם, הוא דן שם בכל הצירופים שכל רגע משתנים. אז הוא יורד, בהתחלה הוא אומר ביום אחד, אחר כך הוא יורד לחלקי היום, לשעה, אחר כך, הוא אומר, עד 15 שעה הוא מגיע. הוא אומר, ביותר מ15 שעה אנחנו בני אדם, אנחנו לא מלאכים להשיג את השינויים שביותר מ15 שעה. אז יצא בדיוק פה שהרמח"ל אומר. הוא כל 15 שעה היה מכוון לכל הצירופים של כל העולמות הרמח"ל. אז זה מה שאתה התכוונת, שנכוון את דעתנו ונקשר את עצמנו עם כל השינויים שקורים. אבל זה אדם צריך להיות במדרגה, באמת זה התכלית, באמת התכלית. אבל אדם צריך להיות במדרגה רוחנית מאוד מאוד גבוהה כדי זה, שהוא באמת יהיה שם במקום הזה.
ואם הוא לא במדרגה הזאת, גם אם הוא יוצא לעשות את זה, הוא לא יצליח. זה פתאום משהו ידחה אותו. ואתה מה מישהו... אחרי זה, מה נשים שם? כן, הוא מקשר את עצמו עם ההנהגה שעכשיו קורית בעולמות. עכשיו, לקשר את עצמו עם ההנהגה שקורית עכשיו בעולמות, יש בזה כמה דרכים וכמה אופנים לעשות את זה. יש בדרך עבודה, יש תורה שרבנו אומר שיקשרת ליבו, סליחה, שיקשרת דעתו לנקודה השייכת לליבו באותו הזמן, באותו רגע. תקריא את התורה הזאת, זה אותו עניין. כשהמסביר, הרבי צדוק מסביר על הנקודה הזאת, אומר שיש צדיקים שעובדים את הקדוש ברוך הוא כבר בשורשי התורה, לא בתורה, בשורשי התורה. מה הכוונה? הם כבר מרגישים את ההנהגה ואת ההשגחה, מה השם רוצה מהם עכשיו. וזה נקרא הטעם בסיפורי מעשיות. שהיה כל הזמן מחפש מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני עכשיו. הוא אומר, שם הוא כותב, רבי צדוק כותב, שדוד המלך היה כל כך מחובר למקום הזה, שהוא היה עובד את הקדוש ברוך הוא לפי הרגשות הלב באותו רגע. אז זה בחינה אחת, שאדם מחבר את עצמו להנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותו. זה דרך אחת. אבל יש דרך אחרת, שנקרא דרך כוונות וייחודים. כוונות וייחודים שבהשגה השכלית. זה בלימוד. צדיקים למדו הרבה תורה, זיקחו את עצמם. צדיקים מאוד מאוד נקיים. אחרת הם לא יכולים להגיע למקום הזה. ואז הם בשכלם יודעים את ההשפעות שעכשיו הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. יש בזה סדר שלם. בקבל. יודעים בזה מה הם עושים. מה? אז ברגע שהם מכוונים, הם מכוונים להנהגה העכשווית, בזה הם פועלים תיקון מאוד גדול בעולם. הם פועלים את זה בעולם האצילות. הם עושים שם תיקון מאוד גדול. ברגע שהם מתקנים בעולם האצילות, ממילא יורדים השפעות מאוד, הרבה המתקות, הרבה רחמים חסדים לעולם הזה. אז אנחנו רואים שתי דרכים לעבוד לפי ההנהגה, שזה באמת השלמות. אחד זה בזיכוך הלב, שזה הבחינה של הטעם של דוד המלך, שהיה מרגיש מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו. הדרך השנייה זה הצדיקים שיודעים על פי הסוד את כל הייחודים, את כל הכוונות, את כל צירופי העולמות בכל רגע ורגע, ומכוונים את זה. יש שתי סוגים של צדיקים? אז יש שתי דרכים, שתי דרכים. הגאולה תהיה, אנחנו נזכה גם לזה וגם לזה. זה השלמות. שגם נרגיש את זה בלב וגם נשיג את זה. הרי הבעל שם טוב, באיגרת הידועה, שהוא עשה עלייה להיכל, אתם יודעים, זוכרים, הוא פגש את המשיח, הוא כתב את זה באיגרת. אז הוא שאל אותו, מתי יבוא מר? הוא אמר לו, מתי יבוא מר, הכוונה, מר אדון, מתי יבוא האדון? כמו שאנחנו אומרים, מר פלוני, מר רובן, מר... מתי יבוא כבודו. מה? מתי יבוא כבודו. מתי יבוא כבודו, כן. שם זה הכוונה במשמעות פשוטה. אז הוא אמר לו, שידעו לעשות ייחודים כמוך, אז המשיח אמר לבעל שם טוב. לבעל שם טוב. כן, אז נחלשה דעתו של המשיח, של הבעל שם טוב, אמר אם ככה, מתי זה? אז הוא אמר לו, בסדר, שיפוצו מעיונותיך החוצה. שילמדו תורת החסידות, אז זה סימן לגאולה. אבל כתוב בספרים הקדושים, שהעבודה שלנו, אחרי ביאת משיח צדקנו, כולנו נזכה למדרגות האלה ולהשגות האלה, ואז אנחנו, זה העבודה שלנו תהיה. העבודה באלף השביעית זה עבודה של ייחודים. מצד אחד, בצד שני זה גם נרגיש בלב בדיוק את כל המציאות האמיתית של ההנהגה. היום אנחנו לא מרגישים, אבל אנחנו מרגישים את העולם הזה. זה הסתרה, זה מסתיר מאיתנו את המציאות האמיתית. גם בשתי דרגות שזה במקביל, כאילו עומד, יש כאלה נשמות? זה מה שאתה שאלת, האם זה שני סוגים של צדיקים? התשובה היא כן. אז התשובה, זה נכון. זה שני סוגים של צדיקים. יש צדיקים שהעבודה שלהם באמת יותר שכלית, ואם הם מאוד גדולים, אז הם זוכים לייחודים, ויש צדיקים שהם יותר עבודת הלב, ואז העבודה שלהם, השלמות שלהם, זה יותר להרגיש בלב את ההנהגה של השם. וזה נקרא משה ודוד. משה זה בחינת הצדיקים שבהשגה, ודוד זה בחינת הצדיקים שבלב. והגאולה זה על ידי משה ודוד ביחד, שנזכה גם לזה וגם לזה. כי השלמות, שיתגלץ כל אדם, גם ההשגה וההבנה בעולמות, וגם שנרגיש את זה בלב. כי זה השלמות, שמרגישים את זה בלב. ואז כל מה שאנחנו מרגישים בעולם הזה, זה ניצוץ
הרי החיים האמיתיים של האדם זה בלב. החיים האמיתיים של האדם זה בלב, נכון? כשאדם יכול לדבר על הדברים הכי גדולים בעולם, אבל אם הוא לא מרגיש בלב, אז זה חיצוני, הוא לא מחובר עם הדבר הזה. אבל כשאדם מרגיש את הדברים בלב, אז פה הוא מחובר באמת עם הדבר. לכן שניים יכולים ללמוד משנה, אחד מרגיש קרירות, בסדר, למד פה איזה משהו מעניין, והשני מרגיש כזה, האור של התורה מאיר בו, ממשנה, הוא בוער, הוא מרגיש את כל הלב שלו מחובר בזה, מרגיש דבקות. אז לכן השלמות זה גם ההשגה וגם הלב. וכנגד ההשגה זה בחינת משה, כנגד הלב זה בחינת דוד, ומשיח יהיה כלול ממשה ודוד, משתי המדרגות האלה ביחד. ואז אנחנו נרגיש בלב מה זה הכוונות והייחודים. אדם יעשה ייחוד, אז הוא ירגיש שהוא מתעופף מרוב התענוג, מרוב האור. אז ראיתי שזה כתוב בספרים שעיקר העבודה של האלף השביעית זה תהיה העבודה של העבודה הזאת. אבל אני אומר בפועל, אם זה קורה כששני צדיקים נפגשים, שאחד הוא מבחינת שכל ואחד הוא מבחינת לב. זה ודאי שזה עושה תיקון גדול מאוד. אבל השאלה, האם בגאולה, אם בעניין הגאולה, זה ודאי שזה מקרב את הגאולה ועושה תיקון גדול מאוד. אתה שואל, זה מעניין באמת. כי בפשטות נראה, אני אומר, צריך לבדוק את זה, צריך לבדוק את הנקודה הזאת. פשוט נראה שמשה ובן דוד כלול משתי הבחינות ביחד, גם ממשה וגם מדוד. זה גם שתי דרכים של הלימוד, כן, כן, החסידות, יותר, לא היינו אולי הבעל שם והרמח"ל, למרות שגם אפשר לשייך את זה, זה יותר החסידות והקבלה הספרדית. קבלה ספרדית היא יותר עיונית, יותר... זה... ודאי שלכל אחד יש את שתי הבחינות האלה ביחד, גם שכלי וגם בלב. אבל רואים שבקבלה הספרדית זה יותר לב. סליחה, יותר שכל. בלימוד הקבלה. לעיין ולחקור ולהעמיק מאוד מאוד בפשט העולמות. בחסידות תמיד היו מחפשים את הדרך, את הנתיב, להאיר את זה בתוך הלב. נשמע יותר קשה. מה? נשמע יותר פנימי. הרב הראשון אומר שזה, שהקבלה זה הפנימיות של העולמות, של האדם, של התיקונים, והחסידות זה פנימיות ופנימיות. אז לפי מה שהוא אומר, שהדרך של החסידות היא יותר פנימית מהדרך של הקבלה. אבל באמת צריך את שניהם. באמת צריך את שתי הדרך. כמובן, כל אחד יש יכולתו. לעתיד לבוא, מה שנראה, שזה יהיה כלול משתי הדברים ביחד. הפשט והחסידות ביחד. שאלה לגבי המזיינות שהזכרת מקודם. שתי דברים לגבי זה, שנכון שאומרים שמשפחים את האדם מלמעלה, ואז המבלבלות, ואז זה עושה שיש מישהו שזה למעשה, כן, שם בזה. אז אני חושב לעצמי, אוקיי, שתי גרסות לשאלה הזו. איך אני יכול באמת לדעת שאם נגיד, שאם אני שומע, זוהי ממישהו, איך אני יכול לדעת שזה אכן, כלומר, תלפחות כלומר מלמעלה שזה מבלבל והמילים מבלבלו, כי אני חושב לעצמי, הרי כמו שאני נגיד יכול, יש לי את החופש הבחירה, כן, אם נגיד דברים טובים או לא, אז אני יכול להגיד לעצמי, מבחינה הכי פשטות, שהוא פשוט, מהבחירה שלו, נגיד, לא יודע, לא הייתי נראה טוב בעיניו בעין, אז הוא פשוט החליט להגיד עליי דברים לא יפים. אז אני חושב לעצמי, אולי זה פשוט, כמו נגמר פה וזהו, שזה בעבור יותר פשוט, אז איך ניתן להסביר את הדברים? שהוא אכן נגיד שלך מלמעלה ו... פשוט יכול להיות שרובן שעכשיו ביזה אותי, זה בעיה של רובן, לא קשור עכשיו למה שהם מדברים בשמיים, אתה אומר. כן, כמו שאני בחר נגיד להגיד דבר טוב או לא, אז ככה הוא פשוט בחר להגיד אליי. כן, זה בעיה של רובן, זה לא בעיה של הקדוש ברוך הוא. אתה אומר, זה לא בשמיים דיברו. כן. זה סתם רובן יש לו מידות לא טובות, סתם כעסה. כן. אז זה היה, הנידון הזה, אתה יודע מי דיבר על זה? דוד המלך עם אבישי בן צוריה. בשעה ששימי בן גרה בא וקילל אותו כללה נמרצת, אבישי בן צוריה אמר לו, רק תתיר לי.
תפסוק עליך, אתה המלך, מותר לך לדון יחידי. תגיד לי, אני בעוד שלוש שניות אני מזכה את שמי בן גירה בתיקון הנצחי שלו. הוא רוצה לעשות לתיקון הכללי, אבישי בצוריה. והיה רשות על פי ההלכה. היה רשות. מה עשה אבישי בן צוריה? אבישי בן צוריה אומר, תשמע, יש פה יהודי. בא ומקלל את המלך בקללה נמרצת, מנצל את הרגע של החולשה של המלך. תשמע, בוא נסגור את התיקון איתו. מה אמר לו, מה דוד המלך אמר לו? השם אמר לו כלל. השם אמר לו כלל. באותה שעה, אז אומר הזוהר הקדוש, באותה שעה הסתכל דוד בחוכמה עליונה. אז אבישי הסתכל בחוכמת התא. הוא הסתכל בחוכמת העולם הזה על פי התורה. מדוע? כי הוא אמר, הרי באמת הוא חייב מיטה. הוא מקלל את המלך, הוא מורד במלכות, הוא חייב מיטה. אתה מותר לך לדון אותו יחידי, כמלך דן יחידי, מותר היה לו לדוד המלך לדון אותו יחידי, תפסק לו מיטה, וזהו. הוא צודק על פי התורה או לא? אבישי בן צוריה. צודק, צודק. מה דוד המלך עשה? דוד המלך עלה למעלה, בהסתכלות. עלה למעלה ואמר, מה אומרים למעלה? אמר, שם משבחים אותי. באמת, מה עומק הכוונה? מהמקרה הזה אנחנו לומדים שיש צד להסתכל באמת כפשט העולם הזה. על פי איך שהתורה מתירה לנו ומלמדת אותנו. ויש דרך של תורה להסתכל על זה. אבל מי שרוצה לזכות למקום יותר גבוה, אז יסתכל באמת בשורשם של הדברים. ובשורש הדברים, מאת השם יצא הדבר, כי אין שום דבר שלא יצא מאת השם. אז שתי הדברים אפשריים, באמת שתי הדברים אפשריים. רק עדיף להסתכל על הדברים. אבל ככל שאדם מסתכל יותר למעלה, הוא זוכה לחבר את עצמו ולהמשיך תיקון ממקום יותר גבוה. מה הכללות של התורה בעצמו? עכשיו תראה, מה שאנחנו אמרנו שבשמיים משבחים, קצת צריך להבין גם את עומק הדבר. זה לא כפשוטו כפשוטו. אמרנו קצת בלשון של טיפה טיפה גם קצת פתיחותה, אבל לא לגמרי. ואם האדם שותק, על הביזיונות, אז גם אם לא שיפחו אותו בשמיים, כל הצירופים של הביזיונות הופכים להיות שבחים. כי איך שלא יהיה, זה מה שהרבן אומר, איך שלא יהיה, ברגע שאדם שותק, באותו רגע הוא זוכה לתיקונים עצומים ומופלאים מאוד על הדבר הזה. אומרים שהעולם עומד, נכון? אומרים שהעולם עומד, כן. נכון, נכון, נכון. על האנשים האלה, העולם עומד. לכן, גם אם במקרה טעינו, ולא, באמת ביזו אותו למעלה. אתה יודע מה, אפילו לפי הצד שאתה אמרת, רובן בא, רובן יש לו מידות לא טובות, הוא בא מבזה אותי. אם אני שתקתי, לא, אז כל הביזיונות עכשיו עלו לצירוף של תיקון נפלא למעלה. בכל מקרה זה יוצא... בדיוק, איך שלא יהיה, זה יהיה תיקון נפלא. הרב, אז רגע, סליחה רגע, זה אותו נושא. זה בלב ובפה, דום ושתוק, שני הלשונות. אני הרבה פעמים רוצה להתרעם על השם, אז יותר בלב. בדיבור זה יוצא פעם בשנה. יש בזה, אתה צודק, ויש בזה באמת כמה... זה יותר קשה בלב, אני חושב. כן, ודאי. להשתיק את הלב. נכון. תראה, יש כמה תירוצים על ה... השאלה שלך זה שאלה ששואלים אותה. למה הוא נקט בשתי לשונות? אדום ואשתו. אדום זה מהארון, למעשה. אדום זה מהארון. כן, יש, אני אומר, יש כמה תירוצים על זה. עכשיו, שתוך כדי של זה נזכרתי, על השאלה שואלים אותה, ויש על זה כמה תירוצים. אחד התירוצים זה מה שאתה אמרת. אשתוק בפה, אדום בלב. יש בזה עוד כמה תירוצים, אבל כולם באותו מעלה, באותו כיוון. עכשיו אני נזכרתי שהקדוש ברוך הוא אומר, למה הארון זכה לכפר את כל אבונות ישראל, מה הייתה הסיבה שאהרון זכה לכפר על כל אבונות ישראל? מכיוון שבשעה שמשה הגיע למצרים, אז הקדוש ברוך אמר לו, למשה, אל תחשוש מקנאת אהרון, אלא הוא יצא לקראתך והוא ישמח בליבו. זה לא רק שהוא לא רק יראה לך פנים של שמחה, אלא באמת הוא גם בלב ישמח. אז כתוב במדרש שעל זה שאהרון שמח ולא קנא במשה, אז זהו, זכה לכפר את כל אבונות ישראל. רואים מפה עד כמה העניין של התיקון של המידות, שאדם מתקן את המידות שלו, כל העולמות עומדים על הדבר הזה. כמעט בלתי אפשרי לדאוג על זה, כמעט בלתי אפשרי. אז אנחנו, יש לנו כלל, בדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו. אנחנו רוצים. כשאדם מתפלל על זה, אדם רוצה. מעצמנו,
בעצמנו זה לא כמעט בלתי אפשרי, זה בלתי אפשרי, בעצמנו, בכוחותינו. אבל הקדוש ברוך הוא עוזר, זה כלל מאוד גדול. שאדם, בדרך שאדם רוצה ללכת, מסייעים לו ומוליכים אותו, זה כשהקדוש ברוך הוא רוצה, הוא רואה שאנחנו משתדלים ללכת בדרך מסוימת, האדם זוכה לכוחות לא טבעיים, ולא מעצמו, שיסייעו לו ללכת בדרך הזאת. בן אדם לא יכול להתגבר על מידה אחת. אנחנו... כמה פעמים כבר יראו לנו את זה? שבשנייה אחת אנחנו יכולים להיזרק לצד השני של כדור הארץ. למה לעשות את שתיהן? גם כאילו לעשות על העובדים, וגם לקבל את זה בעבר, כי שמעתי לך מה קודם, מי שזרקים על העובדים, לקבל את זה בעבר, מצד שני שיקבל אותו עובדים. גם דוד המלך עשה את זה. הוא שלמה? כן. שלמה, כי הוא לא רצה, הוא עשה את זה בשביל שמי מגיעה, שמי מגיעה הסכרה לתיקון שלו. אבל הוא ידע שאם באותו רגע, באותו רגע הוא יגיד לאבישי להרוג את שמי, זה יגרום לחסרון בקבלה של הדבר באהבה. אדם הוא בן אדם, אפילו הצדיק הכי גדול. אם הוא היה רואה את האנישה של שמי באותו רגע, זה היה מחסיר, זה לא היה כזה שלמות של קבלה באהבה של הביזיונות. הוא ידע את זה דוד המלך, וזה אמת. וכמה שנגיד אנחנו מקבלים באהבה את הביזיונות, אבל אם אנחנו נראה את זה שמביזה אותנו, עכשיו מקבל מכות, זה ישמח אותנו מאוד. אבל אני מקבל את זה באהבה, לזבור אותו גם אחר כך? תלוי במצבים, יש כזה מצבים. יש כזה מצבים. אני כל... שתי דקות שהיא אני כל פעם שמבזים אותי, אז אני באמת עובד, אני כבר מוכן כבר מראש, אני כל הזמן דרוך ומוכן לקבל ביזיונות באהבה. אני דרוך כבר שנים ארוכות. עכשיו, כל פעם שמבזים אותי, אני למעשה יודע שאין איסורים בלא עבוד. כשמבזים אותך זה סוג של איסורים שאתה צריך לעבור באותו רגע. אז אני אומר, ודאי עברתי עבון, אז הביזיון הזה הוא מגיע לי. אז אפילו אם הבן אדם שביזה אותי רק השתמשו בו כדי לבזות אותי, הוא לא אשם בכלל. לא משנה אפילו אם הוא כופר או נחשב לרשע או לא משנה מאיפה. אם היה כתוב לי לקבל טוב, היו שולחים אליי שיברכו אותי ושידברו אליי יפה במנענים ועם סלנו על כתפינו יגישו לי. וכשכתוב לקבל איזה ביזיון, זה למעשה מעט השם צריך לקבל את זה. וכשאתה יודע שזה מעט השם באמת, אז אפשר לקבל את זה באהבה. כי אם השם נתן לי את זה, וברגע שמקבלים באהבה, אז באמת אולי זוכים למחיאות כפיים בשמיים, כי אומרים, הבן אדם עשה, בסדר, הוא טעה וזה, אבל הוא מקבל לפחות את הדין, את הדין הוא מקבל באהבה. אז באמת שמקבלים איזה ביזיון, יש איזה מידה של איסורים, אבל ברגע, כמו שאתה אומר, שזה האש הזאת נשארת בפנים ושורפת את המעשה הרע שעשית באותו רגע. אז אם אני כבר במצב כזה שאני נהנה באופן אוטומטי שאני מקבל ביזיון, אני נהנה קצת מהאיסורים האלה שיש, אני לומד ליהנות מהם כי אני יודע שזה שורף רע בתוכי באותו רגע. אבל אנחנו אמרנו שצדיקים כבר מעונים מזה. הנה רעיון. טוב, לא נחזיק אותך עוד. אתה צדיק.